החורבה הזאת היא בת זמנה של קיר בצום הקו, פחות או יותר, היא לא נחפרה. כל הדברים הם לא בדוקים עד הסוף. אז קחו את זה בחשבון, שאם פעם יחפרו פה ויגידו דברים אחרים, אז אם יגידו דברים אחרים, אז בעקבות מידע חדש שיתקבל. החורבה היא לא עיירה, היא קטנה, תסתכלו, אתם רואים פה בעצם בניין אחד רציני, אבל כולה זה בניין אחד גדול. יש פה גם קצת מתקנים חקלאיים שעוד מעט נראה. למעשה זה בית חווה. אני מעריך שזה היה קשור איכשהו לסומקה, לא רק אני מעריך, החוקרים מעריכים. זאת אומרת, איזו משפחה עמידה בעל קרקעות שיצא והתיישב פה בפריפריה של היישוב הראשי, סומקה. אז אם אנחנו מדברים על סומקה, העיירה שהתקיימה בין המאה השנייה עד המאה השביעית לספירה, בטווח השנים האלה כנראה גם התקיימה החורבה הזאת. מה שיפה פה זה מסביב, תשימו לב, הנוף. יש פה תצפית נהדרת לכיוון דרום, אתם רואים שמה, מי שרואה את הארובות, זה תחנת הכוח חגית על הכביש על יד צומת תות שמה. הארובות פה, צד הזה. רואים מי שלמעלה וקצת טיפה שמאלה שמה, רואה את המתקן של אליקים, שזה השטח אש שלו. נסתכל מערבה, קצת קשה העצים מסתירים, אבל כשאנחנו פה נעשה את הסיבוב אז נוכל לראות את כרם מערל, יישוב שנמצא במין ביקה כזאת, והביקה שמצפונו זה ביקת מערל. ומה המיוחד בביקת מערל? זה ביקה שהיא ביקת טופים. תתפלו, אבל מי שלא מכיר את ההיסטוריה, את הגיאולוגיה של המקום, הייתה פה פעילות געשית בזמן הקנומן, באזור של בקעת מערל, היה כנראה לוע של הר געש שהתפרץ, והעיף כמות אדירה של טוף לשמיים. למעשה זה היה הכל מתחת לפני הים, הטוף אף למעלה, שקע חזרה בים, ושנים שנים אחרי זה הובדו עליו סילי גיר של קנומנים. כשהאזור נחשף, קרה פה פעולה שקורית במכתשים בעצם. החומר הטוף, הרך, המפורר, התחיל להיסחף החוצה על ידי מי גשם. זאת אומרת, היה איזה סדקים בקליפה העליונה של הגיר הקנומני, המים התחילו לסחוף את השכבה הרכה שמתחת, נוצרה מעין מערה גדולה. מהמשקל של הסלעים הקנומנים הם פשוט התמוטטו פנימה, וככה הלכה ונוצרה הביקה הזאת. אז ביקת מערל, תסתכלו לכיוון ההוא. אנחנו עוד מעט נעשה סיבוב קטן, נלך לשם באזור, ביקת טופי. זה הייחוד שלה, על קצה המזלג. אז אנחנו עכשיו נמשיך, נלך פה מסביב, אנחנו מגיעים לגת יפה. מכיוון שאנחנו המון אנשים, אני מבקש אנשים יסתכלו, יצלמו ויפנו את המקום לאנשים שבאים אחריהם. החוף שאנחנו רואים זה חוף הבונים. אוקיי. Thank you.
אני מבקש מי שראה את הגעת לפנות 50 מטר מזרחה שאחרים יוכלו לגשת ולראות. אתה רוצה למה? לא, כי אני לא יכול. אמרתי, היה פה השלמה של קיר ביום שבת. טוב, חברים, קיבלתי אישור מאבישי להוסיף, כולם שמעו על המשולש, המשולש של היום, שנמצא באקה אל-גרבייה, כפר קאסם, ג'לג'וניה, ופעם, תמיד זה היה נקרא המשולש הגדול, פעם היה המשולש הקטן, המשולש הקטן יושב פה למטה, הכביש הראשי בין חיפה לתל אביב, זה כביש 4 של היום. צלם. המשולש הזה עשה הרבה צרות לתחבורה היהודית לפני 48. הכפרים טנטורה, טנטורה שזה היום מושב דור. הכפר עין רזאלה, שהיום זה... עין איילה. עין איילה. והיישוב צרופה. צרופה שומר על השם של צרופה, זה המשולש. איקסים זה קרם מערב, השם שאתם רואים פה נכון שבע לאיקסים. איקסים היה הכפר הכי גדול פה באזור. איקסים, וטנטורה, במבצע שוטר, חטיבת אלכסנדרוני, גדוד 32, גדוד 33, הצליחו לחסל את המשולש הקטן, ויש פה סיפור שבשנים האחרונות צץ על הטבח שהיה בטנטורה, לא ניכנס לזה, שיהיה לכם יום טוב. טוב, אני מבקש, מי שעוד לא ראה את הגעת, אני מייעץ לעבור ולהתרשם, אנחנו ממשיכים מעט מזרחה. ארכיאולוגיה, אפשר פה להסביר על הגעת קצת? הסברתי, אני מוכן להסביר עוד פעם. אל תגידו את הגעת. תסביר, תסביר. מה להסביר? מה זה געת? זה הפעד, המשטחים, הטריחה. עוד פעם, איך הגעת הזאת פועלת? געת? עוד פעם, געת. זה המקום שבו הופכים את הענבים ליין. תסתכלו טוב, קצת קשה, כי זה מוצף לאנשים, אבל אנחנו פה על משטח גדול, משהו כמו 5 מטר, משטח עצוב ומפולס. אל תסתכלו שפה הוא נמוך, זה היה ישר פעם, אבל זה המשטח שעליו היו מניחים את הענבים, ועליהם היו דורכים את הענבים, מועכים אותם, ממצים אותם, כל הנוזלים היו בכוח הגרביטציה, זאת אומרת שהיה להם שיפועים, אז היה משופע לכיוון שני הבורות האלה הקטנים פה, הבריכות הקטנות האלה, והם היו שוקעים וזורמים מפה לבור האיסוף. שתו יין? שתו הרבה יין? בדיוק כמו ששאל למה כזה בור גדול, כנראה שהיה פה יצרן רציני של יין שגר פה בבית הזה, מספיק עשיר ובעל הרבה אדמות, ובטח כל הפועלים אפשר להאריך תקופה? אני הרחתי, אמרתי שזה פחות או יותר זה בתקופה הרומית הביזנטית. סומקה התקיימה בין המאה השנייה לשביעית. זה היה קשור כנראה, אני גם אמרתי למטה, שייתכן מאוד נעשו חפירות ארכיאולוגיות וימצאו דברים אחרים. אבל על פני השטח, מה שזה נראה, זה נראה שזה היה קשור לסומקה מאותה תקופה. יכול להיות יהודי? ודאי שיכול להיות יהודי. אנחנו מדברים על סומקה כעיירה יהודית. אז מאוד ייתכן שזה היה יהודי. אבל האפשרות שזה לא היה יהודי, כי בסומקה גם היו תקופות שהיא לא הייתה יהודית. פעם יהודים נו. מה?
ודאי. התכוונתי לדבר על זה בסום הקרב, אבל אני אגיד את זה עכשיו. כן. אוקיי, לגבי יהודים, קודם כל הכל יהודי. עכשיו, צריך להבין, לפני המאה השביעית לספירה לא היה מוסלמים, מוחמד נולד במאה השביעית לספירה, לפני כן היה מוסלמים. לפני המאה הרביעית לספירה לא היה נצרות, כי הנצרות באה במאה הרביעית לספירה. לפני המאה הרביעית לספירה היו בארץ רק שתי אוכלוסיות, יהודים ושומרונים, נקודה, זהו. לא היה עם כובש כבש ועזב. לא היה אף עם אחר בארץ ישראל, לכן כל מה שרואים לפני המאה הרביעית לספירה זה יהודים. זה לא נכון, שגוי. כל מה שאתה אומר, כי היו פלישתים בדרום, חזק מאוד. היו פגאנים כל מיני. בגליל לא ברור. היו גם לבטים. במאה הרביעית, פלישתים. במאה הרביעית. שאלות לגבי המים. השאלה שלי טובה גם לגבי סומקה, פשוט חוסכים לי. הם ידעו, אבל הם היו. אבל לדומים לא היו בצפון. גם בסומקה וגם בחרבת הרג, אין שום מקור מים טבעי. כל המים זה מים מגשמים שנאספים בבורות. אז זהו, בגלל זה לא בטוח שאנחנו היום רואים... ראינו פה שם... לא, אני אומר, לא בטוח שאנחנו רואים את כל הבורות שיש, אבל יש פה הרבה בורות, בטוח, כי הייתה פה תעשיית יין, בסופקה היו עוד תעשיות. אנחנו נראה גם, אנחנו נראה גם פה בור יפה, עם מדרגות אפילו. לנקות. לנקות, לשאוב עד הטיפה האחרונה, אתה בסוף יורד ושואב עם קד את הטיפה האחרונה. תחזוקה. ומי ש... אני אמרתי כבר קודם, אבל מי שלא יודע את המשטח הזה שהוא לא כל כך יורד לבור, כרגע הסלע הטבעי פה יורד דרומה, אז בדיוק כמו שפה הוסיפו קיר מסביב ל... לבור. בריכת האיגום, היה גם פה קיר, והיה פה מילוי של טיח, של כנראה קרטון כבוש וטיח עליו, והמשטח היה המשטח שהוביל את כל הנוזלים לשני הפתחים האלה. לא, כי כנראה גם דחו שם, כי יש פה תעלה. תראה, יכול להיות ש... דחו גם בצד השני, כאילו. אני לא יודע, יכול להיות שהיה פה שלבים שהגדילו את הגעת שהייתה יותר קטנה והיה עוד משטח, אני לא יודע, כרגע לא מנתח את זה. צריך לבדוק ולראות, אבל... משטח לכלים אולי. אבל תשימו לב, אבל תשימו לב שפה יש... מיכה שגר בקיבוץ רגבים רוצה להגיד שתי מטר. רק עוד דבר אחד קטן, תשימו לב פה, לרגלי הקיר הזה, יש מילוי כזה של אבנים, ועליהם טיח, מה שהיום כל אלה שעושים מיתומים לגגות קוראים רולקה. עם טיח, החיבור של הקירות, וזה... פעולת איתום מסוימת. זאת אומרת שאם הקיר הזה היה מטויח והרולקה הזאת עוד קיימת, כנראה שהיו זמנים שהדבר הזה היה מלא מעבר לבור הקטן בפנים. זאת אומרת, זה יחזיק כנראה נוזלים יותר גבוה אפילו. כן, מיכה. אני רוצה להעיר את העניין, מה פתאום יש פה גת? בעצם זה אזור תעשייה. בעבר, שלא כמו היום, מקימים יישוב את ההתיישבות ובא ובקרות התיישבות מקימים אזור תעשייה. בעבר חיפשו מקום טוב לתעשייה, מה שנקרא היום, וגם אז אולי אזור תעשייה, כמו סלע גדול כזה, שאפשר היה לחצוב בו את הגת, ובקרות המפעל הזה, התעשייה הזו, תעשיית הענבים, היין, הקימו את היישוב קצת יותר גבוה כמובן, טעמי שליטה, ביטחון וככה. מוצאים את זה בהרבה פעמים בקרמל, את ה... מתקני חקלאות, מתקני הפקת מזון כמו בית בד או גת, ובעקבות זה מקימים את היישוב, כמו למשל פה. אנחנו מכירים גם על רמת הנדלים באזור זיכרון, גם את חירבת מנסור אל-עקב, שגם היא התיישבות בעקבות מתקני תעשייה, מתקנים חקלאים. מצאו את המסלע הגדול לנוח פה, ולא בכל מקום מוצאים מסלע כזה שאפשר לחצוב אותו בעומק עם התוספות כמו שצוין. וככה. עוד הערה אחת קטנה בקשר לנוף, מכיוון ששמעתי שהפורום יטייל פעם באזור הדרומי יותר, אז תראו, אני מצביע, בכיוון שאני מצביע ממש דרום, רואים את תחנת חגית שדיברו, רואים את הכתם, את החורשה הירוקה, מעליה רואים זוג ערים, מין עוקף כזה, שתי גבעות. הגבעה השמאלית, רואים עליה שביל. כן. היא נקראת גבעת הגברים, אם תרצו נספר עליה פעם. היא גבעת הגברים, מה זה השביל? זה טרקטורונים וכל מיני כאלה, בימי שישי ושבתות. רואים שם מופעים. חורשה, זה קרקס דבר קטן על זה.
למה אני מתאר את הגבעה הזו? כי אם אנחנו יום אחד נתאר, אם הפור נתאר שמה, ונגיע לשם, אז שתדעו, מפה ראינו אותה, ומשם נראה את מה שנדע, לאן אנחנו צופים צפון על הכרמל. כל היער הזה, תזכיר? כל האזור נקרא רמות מנשה. רמת. רמת מנשה. רמת מנשה. אגב שזה גבעות גבעות, זה נשאר רמת מנשה. למה? כי הקיבוץ כבר גנב את השם רמות מנשה. יש קיבוץ הזה, רמות מנשה. תחנת חגית היא מעל ואדי מילק. הנה, רואים אותה פה. הכרמל, ולדרום לרמות מנשה. לרמת מנשה. עוז רוצה להוסיף טוב, משהו קטן על הנוף, בהזדמנות מאוד יפה. באופק רואים רכס, זה הרי אום אל פחם, מה שנקרא הר אמיר. ובין הר אמיר לבין הכרמל יש למעשה, זה נראה כמו עמק, אבל זה רמות מנשה. כשאנחנו עולים לרמות מנשה, זה נקרא רמות מנשה. רמת מנשה. ומה שמאפיין, בגלל שהרמת מנשה, אנחנו נמצאים על קמר, המסלאפ הוא גירני, מסלע גרעני מאוד אופייני שאין אין מעיינות כי הסלעים מאוד מאוד סדוקים, נוף של טרשים, נוף של מצוקים, כנ"ל בערי אום אל פחם אין מעיינות, ורמות מנשה המון המון מים, יש שם לפחות 300, בלי להגזים, 300, 400, 500 מעיינות, המון המון מעיינות, המון המון מים. עכשיו בואו נחזור אחורה, שקיסריה הייתה בירת ישראל, מטרופולין, 500,000 איש, הייתה בירת ישראל קרוב ל-500 שנה, בתקופה, בעיקר השיא הגיעה בתקופה הרומית-ביזנטית, כאשר כל העורף החקלאי, כל העורף החקלאי של קיסריה לספק לעיר של 500,000 איש מים ומזון, עורף חקלאי, היה ברמות מנשה. ולמעשה כבר אז כנראה כל היער שם נעקר, והנוף היה די דומה למה שאנחנו רואים עכשיו, רמות מנשה. עכשיו בכרמל, בגלל שלא היה מים, הכרמל היה מיוער תרשים, אף אחד לא גר פה. גם בהר אמיר לא גרו. מתי התחילו להגיע לפה אנשים? אחרי מרד בר כוכבא. אחרי מרד בר כוכבא של היהודים היה אסור להתיישב באזור ירושלים, בערי יהודה הם הלכו לפריפריה, הלכו לדרום הר חברון, הלכו לעזה, הלכו לגולן והלכו לאזור הזה והקימו פה יישובים יהודיים לתפארת, שעכשיו אנחנו נטייל היום בשרידים שלהם. זה התחיל במאה השנייה לספירה, סוף מרד בר כוכבא, יהודים מתיישבים פה על הערים, הנטושים שהיו ביישוב בארץ ישראל. אז כל האזור כאן... באוספיה מוצאים את הכתובת שלום על ישראל. כן, זהו, כל האזור של אוספיה, דלת אל כרמל, זה הכל היה הר, לא הר הדרוזים, זה היה הר היהודים. יש פה עוד נקודה פרה-היסטורית שלא דיברו עליה. אנחנו יודעים שבכרמל ישב האדם הפרה-היסטורי. יש לנו את מערת קברה ליד זיכרון. אחרי זה יש לנו... יש לנו מול עין כרמל את... איך זה נקרא שם? מערת גמל. ועל יד חיפה יש לנו עוד מערה. גם פרה-היסטורי. יש שם, יש בזה... זאת אומרת, היו פה אנשים, ברמות מנשה גם היו, יש שרידים של האדם הקדמון, זה אנחנו יודעים. יש...